לקחה אליפות בשנת 1981, ואנחנו מגיעים לעונת 1982, וזוהי עונת ההצגות הגדולות של מכבי נתניה. ידעת שאתה יכול להגיע למגרש הקטן, הישן, בנתניה, שם היה קצת צפוף, אבל שערים קיבלת תמיד והרבה. יעקב גרודמן בא עם מכבי תל אביב לנתניה, ועודד והחברים המתינו לו שם. הנה היא. דריאני. רוצה כעת את חיים בר, ביתה שם. 1-0. ההתלהבות של השחקנים מובנת, וגם משה מרקוס אבל וחפוי ראש, וזה מובן מפני שהוא לא סגר את הפינה שלו. הכדור הגיע בהתקפה הזאת אל גריאני, גריאני מצא את חיים בר, חיים בר הסתובב, השתלט על הכדור, מצא את הפינה החופשית, 1-0 למכבי נתניה. יש עוד כ-10 דקות לסיום המחצית הראשונה, ומכבי נתניה מאיטה קצת את הקצב, אבל עכשיו צבי צמח בהתקפה מתפרצת. מוצא את מכנס, למרכז, כן! המהלך התחיל אצל המגן הימני צבי צמח, הוא התקדם עם הכדור, שלח את עודד מכנס, מכנס רץ אל הקו, אבי ירושלמי חסם אותו, שם רגל, הכדור התרומם בקשת אולי מרגלו של ירושלמי מעל לראשו של משה מרקוס, פנימה, 2-0. הנה גריאני, מוצא את חלפון, מכנס מחכה לכדור, קצת השתהה מדי, משנה כיוון, גריאני, למ... 3-0. ואני חושב שמשה מרקוס עכשיו יכול להאשים את עצמו על השער הזה, אולי כפי שהוא יכול להאשים את עצמו על השער הראשון של חיים בר. גריאני קיבל את הכדור מימין, הוריד אותו ללם, למ מצא את הפרצה, בעט מהר לפינה הימנית, פנימה, כדור שטוח. 3-0 לנתניה. שירזי עם הכדור. מוצא את עודד מכנס, מול שני שחקנים. מחפש תמיכה, מוצא את גריאני עכשיו, הוא עצמו מיישר לגריאני! של מכבי נתניה ברגעים האלה, השער היפה ביותר של המשחק, שירזי אישר את הכדור מצד שמאל, עודד מכנס קלט אותו, צירוף מסירות עם גריאני, לבסוף גריאני חופשי, ביתה שטוחה פנימה, 4-0. וכמה שהוא מאושר עכשיו, חזר מברייטון כדי להתחכב כאן בקבוצה שלו, בקבוצת האם שלו. הדור עכשיו אצל מכנס, מוצא את שירזי, ביתה, מה קורה? עוד פעם, עצירה, מכנס, פנימה, 5-0. ובכן, ההפסד של תל אביב הופך עכשיו לתבוסה. זהו כובש השער, השער השני שלו היום, אבל עשה את המלאכה שירזי, הוא בעד, הכדור פגע בקורה, חזר, הכדור שם תהיה לו בין רגל לרגל לבסוף, מכנס השתלט עליו, מתוח קצר, פנימה, ו-5-0 לנתניה. וזהו שלמה שירזי מספר 3, גיבור המהלך הזה. והמסיים שלו מספר 11, עודד מכנס. וזהו המאמן המוכה שעזב את הקבוצה הזאת רק השנה כדי לנסות את מזלו בתל אביב. מעניין על מה הוא חושב עכשיו. כל מסירה אנחנו שומעים עולה ביציעים. מסיקה.
מול ירושלמים מסתבכים ברגליהם, לא בכוונה. לא, יש עבירה. מסיקה מבקש לקרות בעצמו, בן אילם אומר לו, אני אבעט. אתה לך תנסה לכבוש שער. עודד מכנס מחכה אולי לשלוש שער שלו עכשיו. חיים בר גם עלה. הקשתה. וחיים בר בועט מעל המשקוף. הזדמנות טובה הייתה כאן למכבי נתניה שוב, אבל הכדור לא התלבש לו טוב על הרגל ויצא מעל המשקוף. שירזי מקשיט למרכז, נגיחה של אבי. 6-0. וכן גם הוא מתחלק בשלל. זה היה שער מפתיע, כמעט שמנו לב אליו. שירזי שלח כדור קשתי ארוך מהגף השמאלי, לוי השתלט עליו, התכופף, נגיחה כזאת בסיבוב, והכדור יטעה את השוער בחדר פנימה. אגף הימני נוח למכבי תל אביב לבצע את ההתקפה הזאת עכשיו. ג'רלדש, והכדור הזה בפנים, ומה אומר השופט? גול, גול. עדיין, לא, הוא לא מסמן לאמצע. אין סיבה שלו. אין סיבה שלו, זה נכון, זה נכון. פריצה, הוא הכובש. מכבי תל אביב עולה בשער בזק ל-1-0. הנה עוד הזדמנות של מכבי תל אביב, קניקובסקי עם הבישול, ביטון! עמוס במקום. עם תרגיל שעולה יפה, עולה יפה מאוד מאוד מאוד. שוויון אחת. בן אילם חוגג, מכבי נתניה חוגגת, ואם עבדו על זה באימונים, ואם בן אילם תכנן את זה, אז שפו ענק, כי זה נעשה בצורה מושלמת. אנחנו עם 1-1, אנחנו עם 2-1. זוהי מכבי תל אביב שחוזרת, זהו פריצה שכובש עוד שער, וכל השמחה הגדולה של מכבי נתניה באה את הלהבה הגדולה מחבי עכשיו הקרואטי של מכבי תל אביב. צדק, שחוביץ', פרץ נשאר בשער, וזה הולך להיות השער שאתם תראו עוד הרבה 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 פעמים. איזה גול, איזה גול, איזה גול. שער המחזור. מה? רק המחזור? שער המחזורים? מתמודד גם על שער העונה. וואו, איזה שער ענה. איזה גול, במשחק כזה, זה מה שצריך לקבל. בן אילם לוקח פה אימור, ומצליח בגדול עם האימור. ומכבי נתניה עכשיו מלאת ההתלהבות, עולה ל-3-2! לא יאמן! 3-2 פרפה! פרפה מקפיץ את בן אילם! נדמה לי ששנים בן אילם לא רץ כמו שהוא רץ עכשיו! איזה מהפך במשחק הזה! רק אהבה תנצח את המשחק הזה! חגיגה גדולה בצהוב, מכבי נתניה קופצת שמחה ועושה את המהפך הבלתי יאמן על זה. המשחק הזה פתוח עכשיו לכל כיוון, אין כאן שמירות, ויש כאן כמעט גם את הרביעי של מכבי נתניה, אבל יכול להיות שכן. ואדום. כדור עונשין מ-11 מטרים לזכותה של מכבי נתניה, כרטיס אדום גם.
איזה גול, איזה גול! זלטנוביץ' מדייק בביתה שלו. וואו, דני עמוס עכשיו מונע את השער השביעי במשחק הזה. אולי מכבי תל אביב יכולה, יש שם עבירה, יש שם שריקה, ויהיה כאן כרטיס. כן, נלך לרז שלמה, זה צהוב שני, וזה אומר שרז שלמה פעם נוספת רואה את הכרטיס האדום. ארז בפיר דואג שבן אילם יניף ידיים בצהלה גדולה. זה ניצחון ראשון שהוא משיג בגיל 62. Yo, yo, I'm like an addict, do I gotta have it? I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it, till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9.